שלום חברים ותודה שהצטרפתם אליי לעוד מתכון. היום אנחנו נכין ביחד בצלים ממולאים, המרכיבים בתיבת המידע. לכל שאלה אני זמין בתגובות ובואו נתחיל. אז קודם כל בשביל המתכון אנחנו מחפשים בצלים גדולים מהרגיל, כי אנחנו רוצים למלא אותם. ומה שאני צריך לעשות בתור התחלה זה לנקות, לסדר אותם. אז אני הולך לתחתית של הבצל, איפה שהשורשים, ואני חותך בעדינות. ומנקה את השורשים וגם את החלק העליון. כך. ועכשיו אני נעזר בסכין גדולה כדי לחרוץ לי חתך עד מחציתו של הבצל. למה אני עושה זאת? אני רוצה ליצור חיתוך בכל שכבות הבצל הפנימיות, אבל לא לגמרי, עד החצי. ועכשיו אני מכניס את הבצלים לסיר עמוק. אתם יכולים לראות שהשארתי את הקליפה על הבצלים. מהסיבה היחידה אני עכשיו הולך להרתיח אותם, והקליפה אחרי זה תרד בקלות, והיא גם שומרת על הבצל בזמן הרתיחה. אני מכניס את כל הבצלים, אני ממלא את הסיר במים, אני נותן להם לרתוח, להתרכך, ובינתיים אני מתפנה להכין את המילוי. למילוי שלי אני משתמש באורז לבן מסוג יסמין, אבל אפשר להשתמש בכל סוג, בבסמטי, באורז אדום, אורז מלא, מה שבא לכם. אז זה נכנס לקערה, את האורז שטפתי וסיננתי. גם הכמות יראו לכם עכשיו קצת גדולות, כי זאת כמות גדולה, אבל בתיבת המידע כמות היא יותר קטנה. אז האורז בפנים, ואני עובר אל הירקות. אז יש לי פה קרישה, עגבניה, חתוכה לקוביות קטנות, קרפס, גבעול ועלים, בצל ירוק, צ'ילי טרי אדום, שום, ואני אתן לזה ערבוב. אתם לא חייבים לדבוק במילוי שלי. אם אתם רוצים אתם יכולים להוסיף גם לדוגמה פטריות, פטרוזיליה, כוסברה, לגרד גזר, ארמונים, מה שעולה לכם, מה שבאמת טעים לכם. ועכשיו אני מוסיף את שאר המרכיבים. אז אני אוסיף את התבלינים, אני מוסיף קורקום, פפריקה, אני משתמש בפפריקה ללא שמן, פלפל שחור, בהרת, ואני מוסיף מלח. אני מוסיף בהדרגה עכשיו, ולקראת הסוף אם אני אצטרך אז אני אוסיף עוד, רסק עגבניות, ואחרון חביב, מיץ לימון, ואני ממשיך לערבב. אז אחרי ערבוב טוב, יש לי תערובת שמריחה נהדר וגם נראית נהדר. אני אתם קצת, אני לא אוכל, אני רק טועם שלא חסר משהו בתבלינים. אז מבחינת טיבול אני בסדר גמור, אני מניח למילוי בצד, ואני אחכה שהבצלים יהיו מוכנים ואני אמשיך את המתכון. אני מאמין שחלקכם הבחינו שלא השתמשתי בשמן, אני גם לא אשתמש בשמן במתכון, ובאופן כללי במתכונים שאני אעלה לכם, אני לא הולך להשתמש בשמן משום סוג שהוא, מהסיבה היחידה שמעבר לזה שעברתי לטבעונות, אני גם צורך פלנט בייס, שזה אומר ללא שמן בכלל. זה ככה בקצרה. אני אפרט לכם בהמשך בסרטון נפרד. אני רק רוצה להגיד, זה לא הולך לגרוע מהטעם של המתכונים, אתם תנסו ואתם תבינו, ובואו נמשיך במתכון. אז הבצלים התבשלו והפכו לשקופים. נתתי להם להתקרר, סיננתי אותם מהנוזלים כמובן, ועכשיו אני אראה לכם איך אני פותח את השכבות. אז אני לוקח את הבסיס, את החלק הקשה, ואני פשוט חותך אותו עם הסכין, בעצם כדי לשחרר את השכבות של הבצל. הקליפה מתקלפת בקלות כמו שאמרתי, ופשוט נתחיל להוציא את השכבות לאט לאט. אז לאט לאט ובסבלנות. ועכשיו אני לוקח שכבה אחת של בצל, ואני לוקח מהמילוי, אני שם משהו כמו כף, מושך טיפה לקצה ומגלגל.
וכך זה נראה. ואני מניח בסיר כשהפתח כלפי מטה. אז כמו שאתם יכולים לראות, הסיר מלא, ועכשיו רגע לפני שהוא עולה על הגז אני מוסיף מים. ודרך אגב, אם נשאר לכם מילוי אתם פשוט יכולים להקפיא אותו. אני מכסה את הבצלים עם צלחת כדי למנוע מהם לעלות, מעין משקולת, ואנחנו שולחים את זה להתבשל. אחרי שבישלתי את הסיר על הגז, אני פותח את המכסה, לוקח את הצלחת ואני מכסה אותו בנייר כסף ואני מכניס לתנור על 160 מעלות. כל הזמנים מופיעים לכם בתיבת המידע. אז אחרי בישול על הגז ואז אפייה בתנור, הממולא שלי מוכן. קצת חם. אז אני מקווה שאתם יכולים לראות. ולמטה דאגתי שזה יהיה שרוף כמו שאני אוהב. ומה שנותר לי עכשיו זה פשוט למזוג וליהנות. אז המרכיבים מחכים לכם בתיבת המידע. לכל שאלה אני זמין בתגובות. תנסו, תכתבו לי איך יצא ונתראה בסרטון הבא.